בטוח שהוא זוכר היטב את הטראומה הזו. בתל אביב מחפש את נקודות ראשונות. ג'קסון פנוי לשלשה, יש לו זמן לכוון, יוצא לו קצר, סוגר שם יפה טרדוול הריבאונד וכותב את הכדור הזה בקלילות. או אחרי דמוי חסימה להתגלגל מיידית לטבעת ולהניש את ההגנה. יש את זה, כן, יש את המהלך הזה פעמיים שלוש במשחק, לא חשוב באיזו מסגרת ובאיזו ליגה משחק את מכבי תל אביב. טרדוול ממטר וחצי, לא מחזיק. ועוד פעם הפוסט-אפ הזה של קיצ'ן. דרווין קיצ'ן משאיר את זה לרוספלד. נכון, שוב טרדוול מאזור קו העונשין, עולה גבוה, משקין את הכדור בשקט בטבעת. דימיטריוס טרדוול. בורטולומיאו פנוי, השלשה שלו הולכת החוצה. מחוץ לקשת. חיו סיפת ההתשה. שמחון. לא מדויק. טרדוול מתקן. פסק מה התמודדות הזאת גם לאלת. הנה כהן, יופי של כדור לג'קסון, שלא יכול לזרוק. אבל לחדור הוא יכול. רק מישהו לאבד את הכדור, מפרט את הצד השני, שלושה מול שניים, קיצ'ן דוחף את הכדור קדימה, מגיע עד הטבעת, נחסם שם נקי על ידי רול, טרדוול מתקן! וילך לקו העונשין, דמיטריוס טרדוול, סופר הריבאונדים. תראו את המיקום שלו ואת הידיים הטובות, ושהוא חזק. אפשר לא להבין בכדורסל אפילו, ורק לראות שפת גוף. פייר ג'קסון שיחק ככה בלילת, ככה פורחות להם מהטבעת החוצה, מגיעים לזריקות טובות. זה לא נכנס, הנה זריקה לא רעה של מכבי תל אביב, הולכת החוצה מהידיים של תומאס. זריקה טובה של דשון תומאס, מכבי תל אביב. בטיול האחרון שלו לקו העונשין, נחתים משם פעמיים. רול עם הסבסוב, רול עם הג'אמפ שוט בחוץ. גם מכבי תל אביב עוד יכולה להתחרט על הדקות האלה. הכי גרוע של הפועל אילת, אולי של כל קבוצה בליגה העונה, יש לה נקודה אחת בלבד. טרדוול, גם פה הוא נחסם! זהו כבר שם בפנים, והוא משווה עכשיו את השיא השלילי של נקודות בר... התקיפה את הפיק אנד רול של פארגו, מה שהכריח גבוה אחד לרדת לכיוון הצבע, מה שפינה את מייקל רול לזריקה. עוד אסיסט של ג'רמי פארק. רשמנו. טרדוול ממשיך להיות השחקן הכי יציב בהפועל אילת. יש לו 13 נקודות עם 6 מ-9 מהשדה ו-7 ריבאונדים. 3 החטאות. קאבי כבר בפלוס 11. זהו לויד. קיצ'ן. הפסו רוצה את יתרון הגובה של רוספלט. טרדוול נחסם פעם אחת. את הפעם השנייה הוא לא... חוץ גורמת להגנה להתכווץ. ואז ראינו את המופע הבא. נותן את זה לזוסמן, לכוון. אין לו. דאבל דאבל דמיטריוס טרדוול, 14 נקודות, 10 כדורים חוזרים, 5 מהם בהתקפה. כמה החטאות מהקו? יותר מדי. יכול להיות שהוא בדרך לטריפל דאבל עם החטאות מהקו. 2 מ-5 מקו העונשין. קיצ'ן מכניס לו כדור נהדר, וההגנה שם חלמה, טיוס היה עסוק במשהו אחר. רבע האחרון יצא לדרך, מכבי תל אביב בפלוס 2 מכדור ביד, רול משתף את תומאס, שהולך חזק על הטבעת, ועד לטרדוול, שעומד שם כמו חומה ומדביק. זה כוח, זה אורך, זה אתלטיות. ברקוביץ' מאשיר לטרדוול! אחוזים שיש לו עונתי, ואין לו אחוז גבוה. חוט כל הזמן, בשני צידי המגרש. בבקשה, מספק את הסחורה שמצפים ממנו. ללא ידע היה רבע טוב. קצת ג'יי כהן אולי. פארגו עכשיו, לא קרוב לטבעת. אין לו. פארגו מרים את הראש, משתף עצמי. טיוס, אבל טרדוול שם, קורה נכון, את הניסיון לאלי הוא פזה, טרדוול. ריפין שם שם את היד, ברקוביץ' עכשיו מרים את הראש, יש לו את צמחון בצד ימין, ברחוק זה הוא לויד. משתמש בטרדוול. יופי של כדור לדימיטריוס, פסקמן של פחיה, הפועל אלעד בפלוס 5. כדור חוזר ג'קסון. אין לו יתרון מספרי, עכשיו הוא מועד, נופל, אבל משאיר את הכדור הזה חי, מייקל רול. ג'קסון. חצי מרחק, נחסם שם על ידי טרדוול, ובכל מקום דימיטריוס טרדוול, ועכשיו שמחון משאיר 3 צהובים מאחוריו, טרדוול נועד, פסק זמן, פחיה, דימיטריוס טרדוול, 22, די ברטולומיאו, עובר את קו החצי, די ברטולומיאו, הולך עד הסל, אין לו נקודות, הכדור החוזר הוא תחול, והפועל אילת,
מנצחת! 73, 69, שומרת על הבית שלה ואומרת, אנחנו קבוצת פלייאוף, קבוצת פלייאוף חזקה.